יש לי כאן סדרה של תאים שבתוכם יש טקסט ואחריו יש מספר. טקסט, רווח, ואחרי זה יש מספר. אני רוצה להפריד ביניהם. מעניין. אז אני רוצה לחפש את הפעם הראשונה שיש לי טקסט. אז בואו נראה איזה נוסחה. אז אני מוחק את מה שיש כאן. ואני מחפש. Find. Find. מה אתה מחפש? איזה טקסט? או, אני רואה שיש פה אפס. אני אחפש את האפס. בטקסט הזה. אז מה הוא אומר לי? אתה בעשירי. איזה יופי. אבל מאיפה אני צריך לדעת שזה אפס? אז אני אכתוב לו כאן, במקום אפס, סוגריים וסולסלות, את כל סדר המספרים. אפס, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע. קח את כולם. תמצא לי אחד מהם. רגע, איפה אני? סגרתי סוגריים וסולסלות. בדיוק. זה אומר לי, אתה בעשירי. במקרה הצלחנו כי אפס הוא ראשון. אבל אם אני אעתיק את זה למטה, הופה, ה-value. בוא נבין מה קרה כאן עם ה-value הזה. אני מסתכל פה. אז אם אני מסתכל על ה-find, מה אתה רואה כאן בכל הסיפור הזה, F9, אז הוא רואה כאן, למעשה הוא כן רואה את ה-13, כאן. את המספר שהיה שם. אבל לכל השאר הוא לא מצא. ואני רוצה שימצא את כולם. למעשה, אני רוצה את המינימום. הכי קטן מכולם. כי הראשון הוא הכי קטן, זה מה שאנחנו רוצים. כל השאר יהיה מספרים יותר גדולים. אז רק אני אוכל לדאוג שהוא כן ימצא את כולם. אתם יודעים מה? בואו נוסיף לו פקטיבית את המספרים, כל השאר. ומכיוון שאני לא יודע מה כבר השתמשתי, אז אני אקח את ה... תחפש כאן, בואו נחזור רגע לנוסחה הזאת. זוכרים, אני מחפש את כל המספרים האלה בתוך התא הזה, כאן, בטלוויזיה הזאת. אתם יודעים מה? לטלוויזיה תוסיף לך בבקשה, בגרשיים, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. עכשיו בטוח שהוא ימצא כל אחד מהמספרים. הכל יש לו. רואים, כאן כתבתי טלוויזיה, הוא מתחיל ב-30 שלנו, ואחרי זה תראה את כל המספרים. אז עבור כל אחד הוא ימצא את המספר. אבל המספר שלי זה הכי קטן. אז אני רוצה את המינימום של זה, וזה למעשה הכל. אז הנה כאן, אז בואי איך שהוא מצא. הוא ימצא גם לכולם. אבל אני רוצה מכל אחד מהם את הכי קטן שיש. כי החמש הוא מצא כאן, לא דווקא את 14, אני רוצה את הכי קטן. אז אני בא לכל הסיפור הזה כאן, ואני אומר לו, תן לי את המינימום שלהם. של כל זה. 9. ועכשיו רואים, זה מספרים קצת אחרים, כי הוא מצא כל אחד מהם איכשהו הכי קטן בתוכם. אז זה בשלב הראשון, הצלחנו לאתר איפה יושב הטקסט, המספר בתוך הרשימה הזאת. סתם דוגמה כאן, מכשיר אלקטרוני להקלטה. טק, זה כבר אתה ב-23 וזה כבר יעובד. יופי. עכשיו איך אנחנו נמצא את הטלוויזיה? טוב, זה כבר פשוט. אם יש לנו כאן, אז אני מוחק. אני יודע שמתוך זה אני צריך למצוא את התשעה תווים הראשונים, אולי פחות אחד. שימו לב, זה כתוב בעברית. למעשה היינו צריכים לחפש מימין, אבל מכיוון שזה עברית, המערכת הפוכה ואנחנו נחפש משמאל, left. עברית שפה קשה. מצד שמאל, איזה טקסט המחפש כאן, כמה תווים, אני אגילו כאן את התשע. אמיתי גם זה כבר יהיה טוב. לא, אמרנו פחות אחד, אפילו פחות שניים, כי אני גם לא רוצה את הרווח. אז נגיד לו כאן, היינו כאן כמה תווים, זה, בוא נוריד לו גם שניים. אז הנה טלוויזיה, וכל השאר, וכולם הוא עשה את זה יפה. עכשיו, החלק המסובך יותר, זה הצד השני. איך אני לוקח מצד שמאל את המספר? טוב, אנחנו יודעים שהאורך הכללי יהיה כך וכך. בוא נעשה רגע בצד. הלן, כמה זה? מה האורך של זה? הוא יגיד לי, כך וכך. ואם מזה אני אוריד את התשע, ואני אוסיף אחד. קיבלנו את מספר התווים, הנה כאן, אני אשים אותו בכוונה ליד כאן. קיבלנו שני תווים, כאן, 30. אם אני אמשוך את זה למטה, על כל אחד קיבלנו מספר התווים שלו. 3, 1 וכדומה. למה האורך הכולל, פחות המיקום שמצאנו, ואני מוסיף אחד. טוב, אז עכשיו זה פשוט. אז בואו, יודעים מה, נעשה את זה ככה.
בואו נעתיק, נעשה שיטה אחרת. נעתיק את כל מה שיש כאן, קונטרול C, אסקייפ, וזה בזיכרון. בלי שאני צריך לשלב ביניהם. עכשיו נכתוב את הנוסחה, כשיגיע קטע החישוב, נדביק. אז אני רוצה הפעם מצד ימין, כי אמרנו שזה מתהפך. הנה כאן מצד ימין. את הטקסט, את זה, כמה מספר קרקטרס, תדביק, קונטרול V, את מה ששמת מקודם. וסוגר סוגריים, והנה כאן המספר ה-30, ודאבל קליק לכולם, תודה רבה. אז אני יכול לשחרר את הנוסחאות שעשיתי, גם כאן, גם כאן. זאת הנוסחה של המיקום, שיהיה נוסחה בעייתית יותר. אז הפואנטה היפה הייתה א' בפיינד, נתנו את כל עשרת המספרים, והוספנו למספר שאנחנו מחפשים את כל עשרת המספרים כדי למצוא את כולם. אבל הראשון, המינימלי, הוא מה שמעניין אותנו. אחר כך זה כבר היה יותר פשוט למצוא אותם מצד שמאל, מצד ימין וכן הלאה.